שלום, כאן איתמר מהבלוג. ספורט או מילה גסה, והיום בשעוני גרמין, הגדרות מערכת, שעה, שפה ומרחק. בואו נפתח את אפליקציית גרמין קונקט בסלולרי, נבחר ב-Garmin Devices, ובחלק העליון של האפליקציה נבחר את השעון גרמין פניקס 5X, כמובן תבחרו את השעון שלכם, נבחר Device Settings, נרד למטה, System, ופה אנחנו יכולים לבחור את ה-Time Format, 12-24 או מיליטרי, היום הראשון בשבוע, השפה שבה השעון יעבוד, המרחק מיילים או קילומטרים, וזמן ההקלטה, סמארט או כל שנייה. בסיום לא לשכוח לסכן את השעון. תודה רבה.